בבניין האישיות ובהכנת האישיות ל... למען האמת, קשה לי אפילו להגיד לכם שאנחנו מכינים את עצמנו ל... כי תלמוד גדול, כמו שהגמרא, הגמרא דנה, מה, מה גדול ממה, תלמוד גדול או מעשה גדול, והגמרא, הגמרא מכריעה שתלמוד גדול, מחלוקת בין רבי עקיבא ורבי טרפון, והגמרא מכריעה שתלמוד גדול, שתלמוד מביא לידי מעשה. מה זה אומר? זה אומר שהמטרה שלנו היא המעשה, התלמוד מביא לידי מעשה, אז העיקר זה המעשה. התשובה היא, צריך לדעת שמי שהשקיע וטרח ועמל, אז הוא כבר עשה מעשה. מה שעשיתם זה לא הכנתם את עצמכם רק לעשות דברים במחר, מחרתיים, בעתיד. נכון שיש עוד תחנה שנקראת צבא, נכון שיש עוד תחנה שנקראת חיים, יש עוד הרבה דברים יקרים בחיים, אבל השאלה מה קרה בזמן שכל אחד היה בבית המדרש. ובזמן שכל אחד היה בבית המדרש, התלמוד הוא גדול, כי התלמוד עצמו, הוא לא מביא לידי מעשה מחר, הוא מביא לידי מעשה בעצם זה שאתה לומד בו. איך? בשני ערוצים. ערוץ אחד, הוא עושה אותך. העובדה שאתה עוסק במסירות וברצינות ובעמל, אני אדבר עוד על הדברים האלה, זה יוצר, זה מיישר את האדם, מיישר את המידות שלו, מיישר את הדעת שלו, מאפשר לו להיות יותר קשור בדעת אלוקים, מאפשר לו להיות קשור בדבקות. והאדם הוא יותר עשוי. הדבר השני שהוא חשוב לא פחות, אתם רואים למשל שפה כל הבנייה הזאת כאן וכל המכינה והבתים ועניינים ומה שנבנה ומה שעומד להיבנות. מתי אתם חושבים, מה הטיימינג של הנקודה שבה אפשר להגיד שהמבנה עמד? כששמו לו את אבן הפינה, כשהוא היה שלד, כשנכנסו אליו והוא כבר עמד על תילו לגמרי, בשלב יותר מוקדם. רעיון, פירושו של דבר, אני מסכים, מי שלא יודע מי אמר פה רעיון, אבל זה נכון. בית המדרש הזה קם בבוקר שאחרי ההתנתקות. בבוקר שאחרי ההתנתקות התכנסנו כל הצוות של המכינה, התכנסנו באיזשהו חור שנזרקנו לשם, ו... כל אחד עוד היה עם העניינים שלו, כל אחד עוד היה, חצי מהחבר'ה לא נמצאים פה בכלל היום, עזבו, הלכו, אבל לא משנה, משנה שהצוות התכנס, ואני אמרתי להם, אנחנו צריכים היום, עכשיו, להכריע, אם המכינה הזאת ממשיכה, אם המכינה הזאת מפסיקה, אם המכינה הזאת, אם משהו משתנה לה ברוח שלה, וההכרעה של הצוות, באותו זמן אמרה, ממשיכים. אז הוא נבנה. היה פה חול,
לא היה פה כלום. כלום לא היה פה. ואז הוא נבנה. מבחינתנו, מאז הוא קיים. תדעו לכם שזה הדבר הכי חשוב. מה שאנחנו בונים, מה שאנחנו בונים בחדרי ליבנו, זאת באמת המציאות. ואם בנית את זה מספיק טוב, כשאתה יוצא החוצה, אז שום דבר לא מטשטש לך את המציאות הזאת. אני נשאר כל הזמן מלא, מלא במה? בכל מה שבנית בתוכך. מלא באהבת הקודש, מלא באהבת ישראל, מלא באמון בעם הזה, בכל הדברים, בהרבה דברים נוספים. אתה מלא, אתה התמלאת בהם, הם חלק ממך, אתה שייך אליהם. יהיו עכשיו מבחנים, שיראו אם באמת הבניין הזה הוא בניין אמיתי, הבניין הזה הוא בניין חלקי. כמה בנינו? ומאוד חשוב, מאוד חשוב שאנחנו נדע ונאמין בעצמנו גם, לסמוך על עצמנו. אני לא מכיר פה את כולם. לצערי הרב גם את החבורה של המרינה כאן אני רק זוכה מעט מאוד להיות איתה. אבל אני רואה את העמל, אני רואה את הטרחה. יש, הרב כותב באורות, כותב שלא נחשוב שסגולת ישראל יוצאת אל הפועל ככה. מסתכל, אתה רואה את סגולת ישראל מתגלגלת באוויר. כדי שזה יהיה באופן שלם, באופן אמיתי, צריך שני תנאים. צריך, הרב כותב, סגולת ישראל תתגלה ותצא אל הפועל בעמל נורא ובמסירות נפש. גדולה. אז אני כאילו בא ומדבר איתכם על מה עשיתם כאן. אני חושב שמתוך זה, אני לא בא לומר שהצעד הבא שלנו הוא לא משמעותי, הוא מאוד משמעותי. אבל אנחנו רוצים לדעת במה אנחנו צועדים. ואנחנו צועדים בתוך מתנה עצומה. בתוך מתנה עצומה אנחנו צועדים. פה מבחינה זה חממה בתוך הצעידה הזאת, חממה נפלאה ביותר, שעוסקת במתנה הגדולה הזאת. אבל אנחנו עוסקים בתוך במתנה גדולה שסוף סוף, סוף סוף הדרך שבה הקדוש ברוך הוא קבע שהאומה הזאת תוציא את תכונתה מן הכוח אל הפועל, והוא קבע את הדרך. ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, פירושו של דבר, קודם כל ממלכה. קודם כל, יודעים שהראשון שקרא למדינת ישראל, מדינת ישראל, זה הרב קוק. קודם כל, מדינה, ריבונות, בארץ. זה לא ערך של חולין. עמדנו... אנחנו עוד נמשיך עם החבר'ה שממשיכים לאוגוסט פה בבחינה. למדנו את מהלך האידאות,
אני לא מרחיב את זה, אני רק אומר בחצי מילה. ראינו שיש אידאה אלוקית שמשפיעה, שמרעיפה. שכינה שהקדוש ברוך הוא משרה, על מה הוא משרה אותה? הוא משרה אותה על היחידים, על אלה שמסתובבים להם בכל מיני מקומות, יהודים שהסתובבו בכל מיני מקומות בעולם? לא. נכון, לכל מקום שגלו ישראל גלתה שכינה עימם. בהסתרת פנים נוראה ובדרכים משונות ובפרדוקס בכלל. לא בדרך המלך. שכינה לא הייתה בהמון. הייתה שכינה לכאלה שהצליחו בריכוז הנפש העצום שלהם, גדולי ישראל, גדולים של כל דור, רש"י, רמב"ן, רבי הלוי, המהר"ל, כל מיני, ועוד הרבה, אבל בודדים, בודדים בעם ישראל זכו שיהיה עליהם את את השכינה שהתכונה שלה היא להיות בציבור. ובכדי שהאידאה האלוקית הזאת תופיע במציאות, צריך שיהיה לה כתובת. ולכתובת הזאת, כתובת הלאומית הזאת, קוראים מדינת ישראל. ונכון שזה כלי, אבל זה כלי קודש, כי הקדוש ברוך הוא לא, הקדוש ברוך הוא קבע שרק דרך זה שתהיה לאומיות יהיה אפשר, זה כמו שיש כוס שלתוכה שופכים מים. אבל זה לא כמו כוס רגילה. פה כוס, תביא רגע את הכוס הזאת. רואים, כוס הזאת, הכוס הזאת זה כוס זה כוס מנייר כזה, מה זה, מה זה, אני לא יודע מה זה. קרטון. אז אני לוקח, אני לא, אני סתם מדגים לכם משהו. אני לוקח, אתם רואים, אני לוקח, שופך את זה מכאן לכאן. שפכתי מים, זה ברכה גדולה מים וזה, אבל עכשיו יש בתוך הכוס שהיא קרטון, יש בתוכה מים, זה דבר נפלא. מה, זה הופך את הקרטון הזה למשהו חוץ מאשר כלי קיבול למים? אז מה אנחנו מדברים? מה אנחנו אומרים שהכלי הזה הוא קדוש? מה זה? תשובה, צריך כמובן, וזה משל, אז אני אתן לכם משל אחר. שהוא ימחיש לכם את מה שאני אומר. התשובה היא שכשלוקחים את ה... שהמים מכאן נשפכים, הם נשפכים והם ישר, תארו לכם שהמים האלה, כשהם היו נשפכים, היו ישר נשפכים וקופאים. רואים, הם היו נשפכים וקופאים. והיה נוצר הכלי הזה מהמים שקפאו, ואז יש כלי שאליו נשפכים המים, שהכלי עצמו מהו? מים. מים. את הדוגמה הזאת שמעתי ממורי ורבי מהרב צוקרמן. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. כלומר, יש כאן משהו כשאתה מסתכל עליו, הוא מהו? אז מה המטרה? וגם מה המטרה בזה? אוקיי, יש עכשיו את המים האלה שקפו, את הקרח הזה שקפה, ואת המים שנשפחים לתוכם, וכל הזמן הקדוש ברוך הוא מרעיף מתוך זה מים. אתם מבינים? אז זה הכל אותו עניין. מה המטרה של כל זה? הכלי הוא המטרה? לא. המטרה היא מה שאתם הבנתם ולמדתם פה בבית המדרש, המטרה היא אומה שנדבקת באלוקיה. זאת המטרה. אומה שמחוברת
זה נשמע המילים של בית מדרש, אבל אומה שמחוברת אל המוסר, אל המוסר, אל הצדק, אל המשפט, אל אהבת הבריות, אל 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 כל אל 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 מידות, אל מידות נעלות, שואפת להיות במקום הזה, כי יודעת שדרך זה היא תדבק בקודש הבריחו. זאת המטרה שלנו. הדבר הזה, יש לו מקומות שזה יותר קל שזה יהיה בהם. יש מקומות שזה יותר קשה. ויש מקומות שזה מאוד מאוד מסובך. למשל, בגלות זה מאוד מסובך. אבל החיים בארץ הם חיים שמאפשרים את זה. כשאדם לומד תורה, לומד תורה במדרגות כאלה או אחרות של לשמה, אז הוא לומד תורה, הוא, כמה שזה נשמע משונה, הוא, התורה היא מלשון הוראה, הוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא. הוא בטח שיש דבקות. האם הדבר הזה יכול להיות, גם בחיים הציבוריים שלנו? צבא, לא משנה איפה. זה יכול להיות. תשובה היא ודאי שזה יכול להיות, רק זה מורכב. זה מורכב כי אנחנו צריכים לדעת, כמו שאמרתי, שאנחנו לא יכולים לנוע עם נוסטלגיית המכינה על כתפינו ולחשוב שזה יעשה לנו משהו. זה יעשה משהו לפרק זמן קצר. עכשיו לא משנה מה הפרק זמן הזה, אם זה יהיה חצי שירות, כל השירות, השירות ועוד שנתיים אחרי, לא משנה. האם זאת גזרה שבעין אנחנו רואים שהיא כמעט גזרה, אני לא אומר שלא. האם זאת גזרה שמהיום שיוצאים מבית המדרש אנחנו בעצם באיזושהי כמו בחוק בפיזיקה, שאם יש לך פה לחץ גבוה ופה לחץ נמוך, ולא משנה כרגע מה זה פה ומה זה שם, אז הנטייה היא להשוות הלחצים עד שהם יגיעו לאיזושהי נקודת אמצע. כלומר, האם ברגע שיצאנו עכשיו יהיה איזושהי נטייה להשוות את הלחצים בכדי שנגיע לאיזושהי נקודת אמצע כזאת שבה אתה ככה, אתה מסתכל אחורה ואתה אומר לעצמך, זה לא בדיוק זה. לא בדיוק ככה יצאתי, לא באתי ואני לא בא ואומר שעכשיו לא עושים כלום ומזלזלים וחס ושלום, לא אומר את זה. אבל אני מוכן להעיד בשם כל הפנים הנפלאות שאני רואה פה, שהמקום שאתם נמצאים בו היום הוא מקום טוב. מקום של מי ש בנו את עצמם ומרגישים שייכים לרוח ישראל, שייכים לרצון לעבוד את השם וישראל עמו. זה רעיון עצום שתכף אני אדבר עליו. מתוך יראת שמיים, מתוך כוונה לרדת לפרטים של המצוות, זה מצוין. זה לא,
זה לא אוטומט שהכנתם אותו, ומעכשיו רק צריך לזכור שככה יצאתם מפה והכל יהיה בסדר. צריך לעבוד קשה. צריך לעבוד קשה בכדי להפוך את זה לנחלת החיים, ובחרתם, זאת דרכן של המכינות, בחרתם שהתורה שבניתם בתוככם תהיה תורה ש... שוב, אני הבדלתי בין מה שקרה כשהייתם פה, וזאת תהיה תורה שהיא זו שבצדק לא רק בנתה פה חיים פנימיים שלכם, אלא תאפשר לכם באמת החוסן של החיים הפנימיים האלה בתוך החיים הכלליים הישראליים. האם המשימה הזאת אפשרית? אני רוצה להגיד דבר מאוד מאוד ברור. אני מודה שאני רואה הרבה הרבה סוגים של חבר'ה בצבא, וזה לא כל כך ברור. שמעתם עכשיו למשל את הנושא של השילוב הראוי, מה שנקרא. יודעים שעכשיו נפתח גדוד בבה"ד 1, יש שם 685 חבר'ה, אולי זה שני גדודים, ויש שם בערך משהו כמו 200 חבר'ה דתיים. עכשיו, זה לא בתחילת הדרך, זה כבר אחרי שנה ורבע, שנה וחצי אחרי שנמצאים בצבא. והעבירו שאלון ואמרו, מי רוצה פלוגה מגדרית, יענו, מי רוצה פלוגה רק של בנים? שמעתם את המספרים? 20 ביקשו. באים אליי ואומרים לי, מה אתה רוצה? הם בכלל לא רוצים את זה. אני אומר לכם, נסתתמו טענותיי. אני לא בא להגיד לכם, תעזרו לי שלא יסתמו טענותיי. אני איתכם איפה שאתם, איפה שתהיו אני איתכם, זה בסדר. אני גם, מי שנמצאים שם, אני הולך אליהם ואוהב אותם ונמצא איתם, מדבר איתם, הכל בסדר. אני רק אומר שאנחנו צריכים להבין שהמשפט הלא פשוט הזה, שמה שרואים מכאן לא רואים משם, הוא לא פשוט, אבל הוא מאוד קורה. אולי הוא לא נכון, אבל הוא מאוד קורה. אלא אם כן, עושים עבודה גדולה בדרך, כל הזמן. העמל הנורא והמסירות נפש שכל הזמן פועלים אותה בדרך, זה החמצן הפנימי. זה בדיוק כמו שמישהו כל הזמן שאומר על כושר, הוא כל הזמן מתאמץ, הוא כל הזמן רץ, הוא כל הזמן, זה חסר תוחלת, מה קורה עם זה? הוא כל הזמן שומר על בריאות פנימית, על כלילות, הוא שומר על זה. אולי לא עושה את זה בשביל זה, אבל הוא שומר על זה. אני רגע עושה הפסקה, מה שאמרתי עד עכשיו. חזרה לרעיון תורני לגמרי. אחרי זה אני כמובן, אתם תבינו מהר מאוד כמה הוא קשור. אני רוצה לחזור לאירוע הקשה ביותר שפוקד אותנו בספר שמות,
אירוע שהקדוש ברוך הוא אומר עליו, וביום פוקדי ופקדתי. כל פעם בהיסטוריה שהעם הזה יצטרך לחטוף, הוא יחטוף גם עוד קצת מהאירוע של חטא העגל. אירוע קשה. אירוע קשה שיש עליו, אני לא מתחיל, אני לא מעמיק בו. אני רק רוצה לשאול שאלה את עצמי, אתכם. משה יודע שהעם חוטא. משה יודע שהעם נמצא במצב הנורא הזה. ואתם זוכרים איפה הוא יודע את זה? הוא היה באמצע הדרך, הגיע כמעט למטה, רואה אותם ירק מקרוב. מתי זה היה שהוא ידע את זה שהם כאלה? שהוא היה למעלה, נכון. עכשיו אתם מבינים מה זה לשבור לוחות? אתם מבינים? לשבור לוחות זה אומר התורה שאתה, הקדוש ברוך הוא, נתת לי בכדי לתת להם, התורה הזאת לא תהיה. כלומר, הציר הזה של ישראל, אורייתא וקודשא בריך הוא, אני ציר אורייתא שובר. אין ציר כזה. אתם מבינים מה משה עושה? הפעולה היא פעולה רדיקלית. נכון שעם ישראל חטא. אבל מה עומד מאחורי הרעיון, הכוונה הזאת להרוס את הלוחות, לשבור זה ישראל בלי תורה זה כמו גוף ללא נשמה. היה אפשר לרדת למטה, לראות, נגיד, אתה מחליט לרדת, תראה את זה. כמו שהוא הלך לאוהל וקראנו אור פניו, הוא יצא מחוץ, גם חיטות התורה לשם, יהיה באוהל, הוא שם עם התורה, ואף אחד לא יוכל לבוא לשם. הוא לא עושה את זה. הוא שובר. מה, הוא פתאום, זה רגע, זה חס ושלום, איזה רגע של כעס, של איבוד שליטה. אתם מעלים על דעתכם שהאיש משה ענב, יש לו איזה רגע של עיבוד חס ושלום. אז היה אפשר פה עכשיו שנפתח, ואני בטוח שישמעו פה דברים טובים, אבל אתם יודעים מה, בואו, דקה, רק דקה, אבל לא להאריך, להגיד כל אחד בשתי מילים, מי שרוצה להגיד. אפשר גם במילה. אפשר גם בלי אף מילה. אז נמשיך. יעדי, איך אתה לא מדבר? אני לא שואל, לא אומר כלום. אז אני חשבתי על שני כיוונים. זה מופיע כמובן מפרשים, זה לא... יש הרבה כיוונים, אבל אני רציתי להגיד לכם שני כיוונים שנוגעים לענייננו. כתוב בספרים הקדושים שמי שהיה, אם היו לוחות ראשונים בלבד, מי שהיה לוקח תורה, זה יותר טוב גמרא, מגילה. מסכת מגילה היא מסכת שאפשר לזכור אותה לא רע, אבל מי שהיה לוקח מסכת, את המסכתות הכי קשות, יבמות, היה לוקח, היה קורא אותה, כל מה שהיה קורא אולי שוכח לעולם. ככה אומרים חז"ל. כל מה שהיה קורא לא היה שוכח לעולם. אז למה צריך לשבור את זה? מה, אנחנו לא... בסדר, יהיה לנו... נדע את כל מה שאנחנו קוראים, נדע. תקרא. תקרא ואחרי זה תדע. מה בגלל מה זה זה? בגלל
בהוראות של מעמד הר סיני, וזה לא עזור לנו, ולא עלינו את האמר שקופה נזכיר לנו. אבל בשביל מה הרווח של העמל? אתה צודק, לוחות שניים שוכחים בהם. מה, אבל בשביל מה? בשביל מה צריך לשכוח? אתה אומר עמל. אז העמל הוא הערך? עמל בונה קשר. כן, אתה מתכוון גם לזה, אני מבין מה אתה אומר. נכון, עמל בונה קשר, כן? העמל מטביע בתוכך את מה שאתה לומד, כן? זה כמו מצב שאתה לומד, אתה יודע, אבל אתה לא מחובר לזה. נכון. מה פירוש שאתה לא מחובר? תן לי... נכון, אתה לא עושה. אתה לא עושה. אתה לא מבין למה. אתה לא עושה, אתה מבין? כלומר, אתה מבין מה הוא אומר? הוא לא אומר את מה שאמרו, זה גם מה שאמרו כאן, אבל הוא עכשיו אומר כיוון נוסף בתוך הדברים האלה. אתה יכול ללמוד, ושזה יישאר פה. כמו שהם אמרו, זה לא יחלחל, אבל אמרת דבר עוד יותר חריף. לא רק שזה לא יחלחל, אלא האישיות שלך בכלל לא תהיה אישיות של תורה. הידע יהיה ידע של תורה, אבל האישיות לא תהיה כזאת. משה אומר, שוב, זה לא העמל כערך, אלא מה העמל עושה. משה אומר, יש עוד הסבר, תכף אני אסביר לכם אותו, ואולי כדאי, בסוף כדאי לקחת את שני ההסברים, לא אחד מהם, אבל משה בא ואומר, הנה, אולי בהמשך הדברים של מה שאמרת, הנה, במצב הכי עליון, הכי גדול, הכי גבוה שלהם, לא יצויר שהם היו יודעים עכשיו את מה שהם היו לומדים, זה היה משנה, זה היה משפיע עליהם במשהו? זה היה גורם להם, הרי תראו, במקום הכי עליון הם נופלים. אי אפשר שהם יהיו במקום העליון הזה ושלא יגיעו לשם או מלמטה למעלה, או שזה יחלחל עד למטה, שזה יחלחל למיטות שלהם, שזה יחלחל ליראת שמיים שלהם, שזה יחלחל לאהבת השם שלהם, לאהבת ישראל שלהם. אי אפשר בלי כל הערכים האלה, לא עושים, לא קוראים, זה לא ספר, לא יודע איזה, כמו איזה ספר שאתם קוראים ככה בשעות הפנאי כזה, יודעים אותו, יש כאלה שיש להם קריאה פנומנלית, זוכרים כל דבר שכתוב, יש כאלה שיותר, כאלה שפחות, לא, זה בכלל לא ככה. או שזה נהפך להיות נחלת החיים שלך, או שאתה וזה השכחה, או שזה לא יהיה איתך. עכשיו זה כל הזמן ירצה לברוח לך. אתם תראו, אני אומר לכם, אתם תראו מהר מאוד מאוד מאוד, הרבה יותר מהר מה שאתם חושבים, שאתם לא יכולים להגיד כמעט כלום ממה שלמדתם. לא מה שלמדתם ביום עיון. מה שלמדתם בשנה וחצי האחרונות. מהר מאוד, פתאום תראו ש... הלו, מה, אני אפילו לא יודע אפילו תן לי עמוד, אני אתן לכם עמוד, תמלא בעמוד אחד בראש שלך, בסיום הטירונות, כך תעשו את הדף, תעשו כל אחד שיעשה את התרגיל הזה לעצמו. שיקח דף ריק, ימלא אותו מלמעלה עד למטה, בסוף הטירונות, בכל מה שלמדת. אני אומר לכם, לא בקושי תצליחו מלא את הדף הזה. בקושי. אם אתם עם זיכרון רציני מאוד, וזה ככה חלחל מאוד מאוד אל החיים שלכם, אבל אתם תכתבו, למדנו לאהוב את עם ישראל, לאהוב את הארץ, תורה. תכתבו, כמה יש שם 200, 100 שורות יש בדף הזה. מה תכתוב 100 דברים? מסובך. אני אומר לכם, זה מסובך, זה חלקלק, זה מה שמשה רצה. זה מה שהוא רצה. אני זוכר, אני לא אתחיל להגיד לכם עכשיו על רבנים, מה הם עושים.
איך הם חוזרים. אבל אנחנו קצת למדנו הלכות נידה וקצת שימשנו עם הרב מרדכי אליהו. אז הוא אמר לנו הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה, שידע, הוא היית שואל אותו שאלה, קשר אליו, שואל אותו שאלה, תוך בין חצי שנייה לשנייה וחצי הייתה תשובה. לא משנה, בכל סוגיה, אבל גם בסוגיות, בוודאי בסוגיות של הלכות נידה. כן, לא, טק, טק. ברור, ברור, ברור. עכשיו, זה מי שלומד את זה רציני, לומד את זה בערך שנה. עבור על כל הגמרות, על הבית יוסף, שכן ערוך. ראשונים בסוגיה, האחרונים, עד אחרוני ימינו, וזה סיפור, לדע. והוא העיד על עצמו שמראש חודש לראש חודש הוא עושה את כל המעבר הזה. כל ראש חודש. לא רק זה מה שהוא לומד כל חודש, אבל כל חודש זה מה שהוא לומד כל הזמן. חוץ מכל הדברים האחרים שהוא לומד. אז ככה לא שוכחים, וככה אתה ממשיך לשמור על חיוניות פנימית שקושרת אותך מאוד מאוד. ברור שאני לא בא ואומר לכם עכשיו, חבר'ה, אתם עכשיו כל יום צריכים לחזור על כל הגמרות וכל השיעורים והכוזרי והמהר"ל והתת"ם וזה וזה, זה בלתי אפשרי. אבל סיכומים למשל אפשרי, וחברותות אפשרי, ובית מדרש שאתה מחובר אליו אפשרי. אתם יודעים כמה פעמים מתקשרים תלמידים, יעיד על זה הרב זאב, אני מניח שגם אצל זה ככה, מתקשרים תלמידים, מתקשר אליי ושואל אותי, אומר לי, תגיד, הרב, אני יודע מה, אתן לכם דוגמה. יש, המפקד שלנו, אנחנו מרגישים שהוא לא מתנהג איתנו בסדר וזה, וכולם מבקשים ממני שאני אבוא ואדבר בשם כולם איתו וזה, ואני... והוא עכשיו אומר לי, ואני חושב שבאמת, מכיוון שאני ככה מאוזן ויודע, זה, אני חושב שאולי כדאי באמת שאני אלך ואדבר איתו ואגיד לו, הרב חושב שכדאי, הרב יכול להציע לי מה לדבר איתו בזה? קודם כל, אתם לא מבינים איזה שיטפון הוא או מסוגיו, ויש הרבה כאלה. תגיד לי, אתה נפלת על הראש, אני אומר לו? אתה עכשיו הולך למפקד שלך, שדרכו עוברת הסייעתא דשמיא האלוקית, שממנה כל הצוות הזה עכשיו הולך מתחייב בכל הברכה שלו, ואתה הולך להגיד לו, אתה לא מי יודע מה, ואנחנו לא כל כך חושבים שאתה עושה את העבודה שלך. אתם יודעים מה יקרה לו? אתם יודעים מה יקרה לכם? אתם יודעים מה יקרה לסייעתא דשמיא של העבודה שלכם? אתה יודע מה היית צריך לעשות? מה שאתה צריך לעשות עכשיו? זה לא ללכת אליו, זה לחזור לצוות, ולהסביר להם, שבשום אופן לא עושים דבר כזה. סתם תתתי לכם דוגמה. אז אני בדרך כלל, יש אחרי זה איזה כמה שניות שקט, ואז הוא אומר, תודה, נפל לי הסימון, חזרתי למכינה. כל מיני וריאציות, זה אותו סיפור. כי זה... אין, אם אתה לא חי, כמו שאמרתם כל כך יפה, לוחות ראשונים יכולות להישאר רק ביותרת המוח. לוחות שניים, או שהם שייכים אל כל האישיות שלך, או שהם כלום.
לא עושה הם כלום, עושה הם נשכחים, לאט לאט נעלמים ממך. אז יש לך שתי אפשרויות. או לחזור כל הזמן אל התורה, אבל אתה נמצא במציאות שאין לך את זה. או, וזה הכי חשוב, או כל הזמן לשמור את המידות האלה. תכף אני אדבר עליהן. לשמור את המקום העדין המיוחד הזה, שזה כבר הגיע איתו עד למטה. אני אסביר לכם תכף, רצית לשאול משהו? מה העניין של הלוחות הראשונים, שבאו, הם שבורים, הם שבורים, כי הם באים להגיד שבן אנוש, בן אנוש זה שבר אם הוא יהיה שם, הוא לא יכול להיות שם. אז לכתחילה, טוב, זה עוד שאלה יפה, נכון, לכתחילה מה הקדוש ברוך הוא רוצה בזה? הקדוש ברוך הוא רוצה לבוא ולהגיד, אתם באידיאל שלכם, האומה הזאת באידיאל שלה, שייכת, מה שיש לה בראש, זה מה שיש לה ברגליים גם. אבל משה אומר, המציאות היא אחרת. המציאות היא שיש דרך מפה עד פה. וצריך גם את זה וגם את זה, אנחנו צריכים לדעת שאנחנו, זה האידיאל שלנו, אבל הוא שבור. הוא שבור לא כי הוא, לא כי הוא בלתי אפשרי, הוא שבור, ואנחנו נגיע אליו בצורה אחרת שתגיע אליו בסוף. אני זוכר שאמרתי לכם שאני אגיד לכם, תכף אני אמשיך את זה, אני רק אגיד לכם עוד פירוש אחד. והוא פירוש חשוב מאוד על יד הפירוש הזה. ראה משה, כך אומר המדרש, ראה משה שאין להם עמידה עמו, עם הקדוש ברוך הוא. ראה משה שהקדוש ברוך הוא קלה ונחרצה איתו, שהדבר הזה הוא קיצוני מדי מכדי כאילו להמשיך את הדרך. עמד וזרק את הלוחות ואמר, כך אומר המדרש, מילה במילה, אם אתה סולח להם, סליחה, המדרש אומר, הם חטאו ואני חטאתי. זרק את הלוחות, את התורה, הם חטאו ואני חטאתי. אם סולח אתה להם, תסלח גם לי. ואם לא, תעשה לי מה שאתה עושה להם. שומעים מה זה? אי אפשר יהיה להכניס סיכה. לא הבנת? אני אסביר עוד פעם. זה לא אסביר, זה פשוט. אני אגיד עוד פעם. אומר משה, ראה משה שאין להם עמידה אצל הקדוש ברוך הוא, דהיינו, החטא שלהם הוא חטא כבד מאוד, עמד ושבר את הלוחות ואמר, גם אני עכשיו חטאתי, הם חטאו ואני חטאתי. אי אפשר להגיד עכשיו, אתה לא חטאת, אתה תמשיך אותם, אתה זה. מה שתעשה להם, תעשה לי. אם אתה מוחק אותם, תמחק אותי. אם אתה משאיר אותם, תשאיר גם אותי. אתה מבין? הוא בא ואומר, ביני ובין העם הזה אי אפשר להכניס סיכה. ועל זה אומרים חז"ל, הלוחות אשר שיברת, יישר כוחך ששיברת. כלומר, מה שאני רוצה להגיד לכם, עכשיו אני... עכשיו אני רוצה ל... אני
קודם כל, הבנתם את שני, הדברים, הבנתם גם את המקום של כל אחד משניהם. אני חושב שצריך לדעת להכיל את שני, הרעיונות האלה בתוכנו ביחד ולהבין. שיש לנו, יש לנו אחריות גדולה. לשמור, מאוד באופן חי את כל מה שבנינו, ושזה ימשיך לעבוד בכל מקום שנהיה בו. איך זה קורה? אני אמר לכם שאני אחזור לביטוי הזה. זה קורה בשני ערוצים, לפחות, יש כמה ערוצים. זה קורה בשני ערוצים, הערוץ המרכזי הוא כל הזמן, או אתם יודעים מה שמחבר את כל הערוצים, הגזע שמחבר את כל הערוצים, זאת הידיעה הפנימית שאתה מחזיק בראש שלך כל הזמן. זוכרים מה אמרתי לכם? מתי נבנה בית המדרש הזה? אני לא שואל אתכם, אני רק אומר, זוכרים מה אמרתי? מה שאתה מחזיק בראש, זאת המציאות. לא המציאות, לא החולות, לא העובדה שאנחנו היינו אסופים בלי, לדעת איפה אנחנו, איפה הראש שלנו יהיה ביום הבא. מה שאתה מחזיק בראש, זאת המציאות. ואנחנו בראש שלנו החזקנו את האמירה שרבותינו מאוד, לא הבנו מאיפה יש להם את, את הכוח לבוא ולהגיד לנו, אמרו, אתם שתיל שהוציאו אותו מהאדמה. חייבים לחזור אל האדמה מהר ולהישתל בתוך האדמה. לא אכנס, עכשיו עוד פעם לספר לכם מה היה, מה היה שם, אבל אנחנו, המקום שאנחנו השתדלנו לשמור בראש, זה לא מבדיל, סיכה. עכשיו זה קשה. לא מבדילה סיכה בינינו לבין האומה הזאת, בינינו לבין כלי הקודש של האומה הזאת, שזאת מדינת ישראל. אני לא אומר שהכל בסדר, נתתי פה שיעור ארוך מאוד, שיעורים האחרונים על ה... עצם השלטון ומעשה השלטון, אז אני לא, נכון שלא כולם שמעו את זה, אבל אנחנו, אבל צריכים לדעת מה אנחנו מחזיקים בראש, קודם כל. ובאמת אנחנו, אני אספר לכם משהו, כלומר משהו כתוב בתנ"ך. שאול נמשך פעם אחת למלך שם למעלה בגג לבד על ידי שמואל, זוכרים? ונמשך אחרי זה עוד פעם, נכון? איפה הוא? אליאל? או שיושב פה על ידי תמיד? לא רואה אותו פה. יודע, תנ"ך לא רע. כן, אז... בסדר,
פעם השנייה שהוא נמשך, מחפשים אותו והוא נכבה אל הכלים ומוצאים אותו ובאים ומושכים אותו למלך וכולם אומרים יחי המלך. כולם שמחים בו כי רואים איך שהרואה שמואל שהיה הנביא, הנביא בשם השם מושך אותו למלך. תגידו לי, מישהו, אתם מעלים על דעתכם? אתם מעלים על דעתכם שמישהו יבוא ויגיד על המלך הזה הוא לא מלך? מאיפה יש לי? הגעת לשניים. לא לשניים, כמה? לא, לא אמרתי מה כתוב. אני שואל בסברה. בסברה זה הגיוני שעכשיו יהיה חלק שיבוא ויגיד, אז מה אם אתם רוצים שהוא יהיה מלך? הוא לא המלך. אז מה אם האמינו את הממם הזה להיות הממם שלנו? הוא לא רציני, אני לא הולך איתו. לא, תאמינו לי. אני אתן לכם דוגמה למשהו. אנחנו צריכים קודם, אמרתי לכם, שאלה מה אוחזים בראש שלנו. כשאתה אוחז בראש שלך, אתה לא יודע לחזור על כל הגמרות שלמדת, אבל אתה יודע מה אתה אוחז בראש שלך, אז אתה, יש לך פשר, אתה יודע לתת מענה לסוגיות. ככה כתוב, ככה כתוב בשמואל. כתוב ש כשבאו למשוך אותו, משכו אותו למלך, ו כן. וידבר שמואל אל כל העם את משפט המלוכה. שמואל בא ואומר בשם שמיים את כל משפט המלוכה. הנה המלך. ויכתוב בספר, וינח לפני השלם, השם, וישלח שמואל את כל העם איש לביתו. נכון, הכל נשמע קלאסי? תדעו לכם, אני בכוונה לוקח אתכם אל המחוז הכי, הרי העם ביקש מלך, ושאול זה המלך שהעם ביקש, ושמואל מביא להם אותו, ועם ישראל מתחלק לשניים. עכשיו תראו איך קוראים לכל חלק. חלק אחד, מי שצריך לקבל צל"ש על זה שהוא הולך עם המלך, שהקדוש ברוך הוא מינה אותו וזה, זה לא בדמוקרטיה, נגיד, תמציאו לי כל מיני עניינים, זה לא, לא חס ושלום שדמוקרטיה, אנחנו לא מתייחסים אליה בכבוד, אבל הקדוש ברוך הוא אמר וזה, ו חצי הולכים איתו, אז הם היו בסדר. היה צריך להגיד, החצי הלכו איתו, זה סביר. ואלה שלא הלכו בסדר, הם לא בסדר. אז אלה שלא הלכו איתו נקראים ובני בליעל, אשר לא ידעו את השם, אמרו, מה יושיענו זה? אז הם לא בסדר. והחצי שהלך איתו, אתם יודעים איך הם נקראים? אתם בערך, הכל אצלכם בערך, גם את זה אתה אומר בערך. החיל אשר נגע האלוקים בליבם, הלכו איתו. מבינים? הרי זה, כאילו אתה רואה את הלוחות הראשונים מול העיניים שלך. הקדוש ברוך הוא, מעמד, שמואל, מתוך דבר השם, מושך אותו למלך. החיל אשר נגע האלוקים מליבם הלכו איתו, ובני בליעל אמרו, מה יושיענו זה? צריך להיות גיבורי חיל, לאחוז את הנקודה הרוחנית הזאת בראש. את הנקודה הרוחנית הזאת עם מי אנחנו עוסקים? אני אומר לכם,
אני ארבע שנים, אוטוטו ארבע שנים, מסתובב כל הזמן. כל הזמן, כל היום וכל הלילה אני מסתובב ביחידות בצבא. ונמצא עם החיילים כבר הרבה הרבה השתחררו מאז שאני התחלתי את המסעות שלי בצבא. ואני רואה אותם. ואני רואה את ה... אני העיניים שלי רואות הכל, אני לא רק רואה, לא רואה אותם יושבים ולומדים בבית מדרש. אני רואה אותם. ואני אומר לכם שמה שבאמת העיניים שלי רואות, זה באמת את נשמת ישראל. אתם רואים מסירות. בסדר, אז יש גם כל מיני כיתורים וכל מיני דיבורים לפעמים וזה, אבל אתם רואים מסירות, אתם רואים נכונות, אתם רואים אחריות. וכל זה קורה כשבארץ נהדרת יורדים על הצבא וזה, זה לא בדיוק קלאסי שהחיים יהיו כאלה שהכל... לא נושאים אותו על נס. יכול לחזור הביתה והחברים שלו יצחקו עליו כי רוב החבר'ה שלו בכלל לא התגייסו לקרבי. כל מיני דברים יכולים להיות. וכל אחד מכם, אם הוא יחזיק בראש שלו, אם הוא יחזיק בראש שלו, וזה החוכמה, את הריכוז הפנימי של כל מה שלמדתם. ומתוך זה, הוא יתבונן על דברים, הוא יתבונן על המציאות, זה דבר אחד. אני רוצה להגיד לכם עוד דבר, אני אגיד לכם עוד הרבה, אבל נראה לי שאני אסיים. מתוך זה הוא יתבונן על המציאות, אז הוא ישמר. זה גם כי אלך בגיא צל מוות, לא ירא רע כי אתה עמדי. המבט הזה, זה דבקות. אתם דבקים. אתם דבקים בקודשא בריך הוא. ובזכות זה בישראל עמו. מי שנדבק, חיים כולכם היום. אבל כשאתה מתחיל להיכנס, וזה קשה, אני לא אומר שזה לא קשה. כשאתה מכנה, אתה מתחיל, אתה שומע את כולם מדברים בשפה אחרת, המבט שלהם אחר, הם מסתכלים על... אני לא מזלזל בזה. המבט הרגיל שלנו רואה את שטח הפנים, לא רואה את העומק. אנחנו תורכים הרבה מאוד בבית המדרש. לחנך אתכם להתבונן על העומק, להתבונן על הרובדים הפנימיים של המציאות, לא על הרובד החיצוני, על הרובד הפנימי של המציאות, ולהיות אחוז ברובד הפנימי הזה. עשינו את זה באורות המלחמה, עשינו את זה במהלך האידאות, ושוב, אני לא יכול להגיד על כל בית מדרש במה הוא עשה את זה, אבל ברור לי שזה המכנה המשותף שמחבר פה את כולנו. אז אם כל הזמן אתם לא תוותרו למבט הפנימי הזה, המבט המאמין, המבט התומך, המבט שיודע שהקדוש ברוך הוא משרה את שכינתו, ודאי וודאי על הגוף המופלא הזה שנקרא צה"ל, שהתפקיד שלו זה לשמור על הריבונות הזאת של הכלי קודש הזה שדיברתי עליו. אין צה"ל, אין את הכלי הזה. אין צה"ל, זה כאילו עושים עכשיו בתוך הכוס ההיא שאמרתי לכם, עושים בו 1,000 חורים, כל המים יוצאים. להיות אחוז בזה. עכשיו, מתוך זה, כמובן, זה משפיע על הכל. משפיע איך אתה עושה דברים, ולא לוותר. משפיע איך אתה עושה אותם, איך אתה מתייחס לחברים שלך,
איך אתה מתייחס לחיילים אחרים, איך אתה מתייחס למפקדים שלך. זה מאוד יפה להגיד את זה ביום הראשון, בשני, בשלישי. אבל זה מסובך. כשאתה כל הזמן שומע שפה אחת, ואתה עכשיו צריך כל הזמן לחיות, לחיות. לא להגיד, וואי, פעם למדתי שיש עוד מבט, אני לא... מה, אומר שם בשיעור, איזה מבט. אמר. והדבר השני, קשור בראשון, אבל הוא שני. תראו, אמרתי לכם, המטרה שלנו היא להיות דבקים. אני הרבה פעמים שואל את השאלה הזאת, אז אני בטוח שכבר יש כאלה שיודעים תשובות לשאלות האלה. איך אין סוף? אני עושה ככה. איך אין סוף? וסופיים כמונו, מתחברים ביחד. איך? הרי זה המטרה שלנו, דבקות. איך אין סוף וסופי? אין, אי אפשר. אי אפשר שסופי ואין... סופי וסופי נוגעים, לוחצים יד, נפגשים. מדברים, נפגשת הנשמה, נפגשת הרוח הפנימית נפגשת. אבל איך אפשר שהאין סוף, ברוך הוא, ויצור החומרי הזה בארץ, איך אפשר שהם ייפגשו? זה הרי, מאיזה כיוון שלא תגידו, זה, תורידו אותו, זה להפוך אותו לאיזה כמעט עבודה זרה. תעלו אותנו, מה אנחנו? בני אדם, מה אנחנו? זה קשור גם לכלי שאמרתי עכשיו. הקדוש ברוך הוא נתן לנו, אני אומר תשובה. הקדוש ברוך הוא נתן לנו מתנה גדולה. הוא אמר, אני יודע שהאינסוף לא יתחבר עם הסופי. אלא אם כן, אני אתן כלים סופיים שדרכם תתחבר עם האינסוף. דרכם תתחבר עם האינסוף. ולכלים האלה קוראים מצוות. תיקח רצועה שחורה, מדויקת. עם קופסה מדויקת, כל מיני דברים מאוד ארציים, ותקשור אותה על היד, ותקשור את השנייה על הראש, ואני רוצה להגיד לכם את זה, ושוב, היום אתם תצחקו שאני אומר את זה, כי זה מה, את המשפט הבא שאני אגיד לכם, אבל כשאתם תהיו עייפים, אני זוכר שהבן שלי היה חוזר, הילדים שלי, זה רק, זה לא השתנה, בכל מקום שהם היו, הם היו חוזרים ואומרים, אבא, אתה יודע, השבוע הלכנו 170, 180, 210 קילומטר. שוב, לא ביחידה אחת, יש לי מכל מיני סוגים בבית. הלכו בהרבה מקומות את המספרים האלה. לא כל שבוע, אבל היו שבועות כאלה. את השבועות האלה בשפה הפשוטה, אתה בקושי יודע איך קוראים לך בכלל. עכשיו אני חוזר למשפט המשלים. כשמישהו שם את הרצועות האלה... דבר מאוד פשוט, גם כשאתה לא זוכר איך קוראים לך, גם כשהמצח כבר אדום מרוב הטרחים שלך, מזה שאתה נרדם והראש שלך מנקר על איזה עץ או על איזה קיר, דבר אחד אתה זוכר. הקדוש ברוך הוא אמר לי לעשות את זה, ודרך זה אני קשור אליו. זהו. לא משהו, אה?
אתם זוכרים מה אמר, באו תלמידיו של רבי יוחנן ואמרו לו, רבנו, ברכנו. ואמר להם, יהי רצון שתחששו ממלך בשר ודם. תחששו מהקדוש ברוך הוא, כמו שאתם חוששים ממלך בשר ודם. אמרו לו, זה כל מה שאתה שם עלינו? מה הוא ענה להם? הלוואי. אז אני אומר לכם, לא הרבה. הקדוש ברוך הוא נתת לנו מתנה, איך אנחנו קשורים בך? אנחנו לא נוותר על זה יום אחד. לא נוותר על זה. אתם צריכים לפגוש את עצמכם לא בגיל 22, תגידו, לא היה יום אחד שלא הנחתי בו תפילין. גם כשתהיו בני 60 אתם צריכים שזה יהיה, גם בני 70 שזה יהיה, בעזרת השם שתזכו עד 120. כשמישהו מתחיל עם הציצית שלו, פעם כן, פעם לא, פעם מדס, פעם זה, פעם חם, פעם מנקשים את העשב, פעם אני עוד לילה, או כל מיני. קיבלנו מתנות, מתנות, מתנות. עכשיו, קשורות למה שאמרתי לכם לפני כן. הציר הפנימי של הכל זה מה אתה אוחז בראש. ומי שבראש שלו אוחז את המשפט הבא. וואי, לא התפללתי, טוב, אני אניח תפילין מהר. טטטטטם, עושה את זה בשתי דקות, גומר, מוריד, עשיתי. אני לא מזלזל בזה. אבל הוא כבר שם את עצמו למדרון. הוא כבר שם את עצמו למדרון. כי הוא באמת, באמת, לא אחוז בראש שלו. הוא לא אחוז במקום העליון. אין דבר שאמרתי לכם, שהראש יתרק, ושלא, שיהיה לך בקושי, רק שמה ישראל צריך להתכוון ממש, תדעו לכם. כל התפילה, רק להגיד שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, על זה לא לוותר, בכוונה. כל השאר בדיעבד, ניחה. להיות אחוזים בזה. טוב, אני עוד... יש לי פה עוד כל מיני עניינים שהבאתי. אבל אנחנו... אנחנו נעמוד במקום הזה, שמה שניסיתי לומר לכם, זה שאנחנו צריכים כל הזמן להיות אחוזים בקודש, אבל להיות אחוזים בו ולא לוותר לו ולהילחם על זה בעמל ובמסירות נפש. לא לוותר. והיטב ייטיב עם עצמו מי שיכתוב לו דברים כאלה למשל. לא יכתוב את השיעור הזה. יכתוב לו על פתק. יודעים, בסידור של הספרדים, סידור כוונת הלב, כל מיני, יש כל מיני מקומות שיש תפילה של אחידה, בזה, יש כל מיני תפילות מיוחדות, אצל הספרדים זה מופיע הרבה.
וכאילו כל מיני תפילות שגדולי גדולי ישראל הוסיפו אותם אל תוך התפילה ש... שמדברות הרבה דברים מיוחדים. כל אחד צריך את הריכוז של כל, של כל עולמו הפנימי, את הריכוז של כל השייכות שלו, של כל הנקודה הרוחנית הזאת שהוא רוצה להיות אחוז בה. לא, זה לא יספיק אם תבוא איתה לשבת מחזור ותתקשרו ביום שישי לרב שלכם וכל מיני כאלה. זה לא, זה מצוין. זה לא יעזור אבל לזה. יעזור לזה אם אתה כל הזמן, אבל נשאמר כל הזמן, נתבן כל הזמן. כל הזמן תהיה אחוז בעבודת השם שבאה דרך עבודת ישראל עמו. בסדר? זאת הדרך שזה בא עכשיו לידי ביטוי. ככה זה יבוא לידי ביטוי. מה זה אומר? מה שאני רוצה להגיד לכם, גם את זה אתם יכולים, כל דבר שאמרתי לכם, אתם יכולים לקבל, יכולים לא לקבל, לעשות גם מה שאתם רוצים, אבל מה שאני רוצה להגיד לכם, זה שהחיים שלנו, זה כמו מה שתיארתי לכם עם המים, אז זה כמו נהר, שלפעמים אתה אומר, בונה, איך, כאילו אתה לא מרגיש כבר שה... הלחלוכית הזאת מגיעה לתוך המקום שאתה נמצא בו. אז תזכרו, תזכרו. אתם לא צריכים לייצר נהר, אתם לא צריכים לייצר מים, אתם לא צריכים לייצר תעלה, ואתם לא צריכים שיהיה לכם סירה לייצר סירה לשוט בה. כל מה שצריך זה להזיז לפעמים אבן קטנה בכדי שהכל, הכל ימשיך לזרום. אם אתה חושב שאתה כל הזמן אחראי על הכל, אומר בונה, אני מת מעייפות, הלכתי כל השבוע, יש לי את הכל הזה, אני חניך תורה, יש לי כל המשימות על הראש שלי וזה. איך אני עוד עכשיו אחוז ב... מה שאני אומר לכם, זה כמו, זה כמו סכר קטן שהכל נמצא מאחריו. רק צריך טיפה, טיפה להזיז אותו. והכל, והכל זורם, דהיינו, ממשיכים להיות מחוברים. אבל צריך כל הזמן לעשות את זה. כל הזמן לנקות את הנהר הזה. וכל הזמן לוודא שהנהר הזה נקי. אתם תעשו את זה כל יום, וכמו שיש לנו בחיים, יש לנו כל יום, את העבודה של כל יום, ויש גם שבת. תגידו, בגלל שביום השביעי אנחנו עובדים את עבודת השם של שבת, אין לנו עבודת השם של ששת ימי המעשה? מה, בששת ימי המעשה אנחנו אנשים של חולים? לא, יש לנו זה, זה, אתה כל השבוע עובד, עובד את עבודת השם של השבוע, וכשמגיע שבת, זה הזדמנות לעבודת השם יותר מיוחדת, וגם יש ראש חודש, וגם יש ימים נוראים. מה, אז יש עבודה של ימים נוראים? וזה פעם אחת בשנה, וכל השנה אנחנו בסטלבט. לא. ויש גם שלושה רגלים, ויש חגים דרבנן, יש מלא, החיים שלנו הם חיים כאלה שיש בהם הרבה. אותו דבר בחיים האלה שאני אומר לכם, כל יום יש עבודה. כל יום יש עבודה. עבודת השם של מי שנמצא בחיים הצבאיים, עבודת השם. גם במעשה המצוות, וגם בשייכות ובאמון ובהבנה של, של, של עיסוק הקודש שבו הוא עסוק.
כמו שיש יום יום, יש גם שישי, ויש גם שבת, ויש גם רגילה, ויש גם חגים, יש. אבל מי שיחכה לרגילה הבאה, שאז הוא יבוא למכינה, ויפגש עם הרב שלו, ויתחילו ללמוד מחדש, ואז אולי יתחיל, הנהר הזה יתחיל לזרום לו חזרה בראש, too late. אני אומר לכם מראש, too late. תבוא ותרגיש שהעסק לא עובד. יש פה חבר'ה, יש פה חבר'ה, שוב, אני לא מכיר בכל מקום, אני יכול להגיד לכם פה, יש פה חבר'ה, שכל, אני לא זוכר את הצבא שלהם, אני כאילו חשבתי כל הזמן שנמצאים איתנו מבחינה בכלל. הם היו לוחמים, לא היו חבר'ה שיוצרים, שהיו שבוע שבוע. כל הזמן, כל הזמן, והסוגיות שהם שמו לנו לשולחן הטרידו אותנו, ודיברנו איתם, דיברנו בינינו, דיברנו איתם, דיברנו, זה היה, זה מין מערכת כזאת שמחיה פה את הכל. זה בידיים שלכם. כשהשורה התחתונה, וגם אותה תזכרו. זה לא הכרח הגורל להיכנס לצבא א' ולצאת ממנו במקום, איזשהו מקום אחר במדרון. ולא משנה לי כרגע איפה. זאת לא גזירת הגורל. במציאות זה קורה הרבה. האם זה צריך להיות ככה? האם אפשר אחרת? ודאי וודאי שאפשר אחרת. ידעתי לתת לכם קצת כלים לאחרת הזה. אבל ודאי וודאי שלא, זה לא, זה גם לא קו ישר. אפשר להגיע למחוזות של עצומים, של חיוניות פנימית מלאה, מלאה קדושה, כי אתה עוסק באמת בסוגיות שכל כך קשורות בהוויה, שקודש הבריך הוא רצה שזה יהיה ההוויות שלנו, ובלבד שתהיה אחוז בהם, תוך נקודת אמונה ויראת שמיים. השם יהיה בעזרכם, תעלו ותצליחו, תקדשו שם שמיים. דרך אגב, זה בעיניי נקרא שם, לקדש שם שמיים. זה לקדש שם שמיים. זה לא מה אתה, זה לא איך הדברים יראו, גם זה חשוב איך זה, איך דברים נראים, אבל זה אם אצלך שם שמיים נשאר קדוש. אם אתה מקדש אותו, הוא נשאר קדוש, הוא נשאר חלק ממך, אתה חי את זה איתך. שם שמיים מתקדש אצלך, אל תדאגו. אתם לא צריכים להגיד לכולם, אתה רואה? אתה רואה שזה אצלי ככה? כולם רואים. ואם זה לא אצלך ככה, לא יעזור לאף אחד. לא יעזור אם תאיר את זה לאף אחד. אף אחד לא יראה את זה. תזכו לקדש שם שמיים בתוככם, בימי אלה בסביבתכם, ולהיות, כמו שאמרתי, לאהוב את ישראל, ואת, לאהוב את קודש הבריך הוא ואת ישראל עמו, להיות נאמנים לזה, ולזכור שהסוד הוא, סוד הלוחות השניים, זה עמל ומסירות נפש. עמל ומסירות נפש. באגב אורחה נופלים. בעמל ומסירות נפש יש דבקות. וכשיש דבקות, הנהר זורם. כשהוא זורם, השמיים הם הגבול. תפשו אותו. ברכת השם שתהיה.